כנראה שברגע שראית את הקטע עם הרכב, חשבת שעכשיו תתחיל עוד סיפור על קורס קסם למסחר שבעשרות אלפי שקלים. אני מבין אותך, גם אני הייתי חושב ככה, אבל לא. אני לא כאן בשביל הכסף שלך, אני לא מבקש מספר טלפון, כל מה שאני נותן זה בחינם. למה? כי נמאס לי מהלכלוך שקורה בעולם המסחר. דרך שלי התחילה רחוק מכאן, הגעתי לישראל ממדינה עולם שלישי, בלי ההורים, בלי תמיכה, למדתי, שירתתי, עבדתי בכל מקום שאפשרי, ובכל זאת נשארתי בלי כלום. במיוחד אחרי המלחמה. הרבה שנים בלי יציבות, בלי כסף ובלי כיוון, וכמו רבים אחרים ניסיתי למצוא הכנסה אונליין, בסוף רק הפסדתי אלפי ואלפי שקלים. וכמו רבים אחרים ניסיתי למצוא הכנסה אונליין, בסוף רק הפסדתי אלפי שקלים על קורסים של שחראים שהבטיחו חיים קלים, עבודה מהבית ועתיד ורוד. אבל יש לי משפחה, ילדים, אישה, אחריות שאי אפשר לברוח ממנה. ופה בישראל ראיתי את אותו דבר. קורסים מטורפים במחירים הזויים, הבטחות להצלחה מהירה, אנשים שלא עושים מסחר יום אחד בחיים ועדיין מלמדים אחרים. ובאיזשהו שלב הבנתי, די. אם אי אפשר לסמוך על אף אחד, אז צריך לעשות את זה אחרת. ישר, פתוח, בלי שקרים. ככה נולד הפרויקט שלי. פשוט, אנושי ונגיש לכל אחד. ידע צריך להיות חינם, נקודה. היום יש לי כל מה שהנוער בן 16 שהגיע לכאן עם תיק אחד חלם עליו. אבל הדבר הכי יקר זה האימון של אלפי אנשים שכבר נמצאים בקהילה שלי. ולמטה תראה תוצאות אמיתיות של חבר'ה שהתחילו מאפס וכבר מרוויחים את ה-2,000-3,000 שקלים הראשונים שלהם, לפי האסטרטגיה שלי. בערוץ שלי יש הרבה חומר, יש איתותים, יש ניתוחים, הכל חינם. שוק המטח לא כזה מסובך כשמסבירים אותו בצורה נורמלית ולא במילים גבוהות. אני מוכן לקחת אותך מההתחלה ועד התוצאה היציבה. רוצה להתחיל מדמו? רוצה להצטרף לעסקאות אמיתיות? העיקר לעשות את הצעד הראשון. לחץ על להצטרף מתחת לסרטון ומתחילים כבר היום.